רבי הרצה, היה איתי בוכנר, שהוא ערך ה... תחתיר לך שאני אזכור ופספסתי בסרט ה-IL במערך הסייבר הלאומי, והוא ידבר על... אני אמציא לך כותרת ואתה אחר כך תתקן לכותרת האמיתית, הראייה הלאומית של התקפות על מערכות בקרת הסיטית. איתי, אתה יכול לעשות שייר לסקרין. אלי, תודה רבה. שומעים אותי? כן, מעולה. נהדר, אז תודה רבה. אני חושב שהצגת נהדר. אני באמת הולך לדבר על הראייה במבט של מדינה, על מערכות תעשייתיות אשר מפובלשות לאינטרנט, מפורסמות ומוחצנות לאינטרנט, מה הסיכונים שבעניין ומה יכול לקרות סוגי התקיפות והסכנות שאנחנו חשופים, ועוד שני דברים זה בעצם איך אנחנו סורקים כדי למצוא בקרים ומערכות כאלה, ומה אנחנו כמערך הסייבר עושים בנידון. זאת מהות המצגת ומטרתה, אני מבין שאנחנו בשעת צהריים, ולכן אני אעשה אותה גם קלה לעיכול, אשתדל לפחות. אני אתחיל בלהסביר מי אנחנו, מערך הסייבר, איזה נגיעה יש לנו לעולם התעשייה וההגנה על הבקרים, ולמה בעצם זה מעניין אותנו. קצת רקע על ICS, כי אני מניח שלא כל המשתתפים מכירים מה זה מערכות ICS, CADA, PLCs ועוד כל מיני מונחים שאני אסביר אותם, וגם אם כן, ניישר קו בנושא להמשך המצגת, ניצור איזו שפה משותפת. לאחר מכן, אסקור תקיפות היסטוריות שקרו ואת מרחב התקיפה בכלל, איך אנחנו סורקים את המערכות ומה אנחנו עושים בנידון, לאחר מכן שאלות. אז אני אתחיל. התחלה ברקע על היסטוריה של גופי הסייבר הממשלתיים בישראל, ומי אנחנו מערך הסייבר, בהקשר של תעשייה. בשנת 2002, שירות הביטחון הכללי הקים אגף אשר יעודו ותכליתו להתעסק בהבטחת מידע, והם אמונים בעצם על הבטחת המידע של התשתיות הקריטיות. תשתיות קריטיות, ככלל אצבע, מלאות במערכות ICS, מערכות בקרת תעשייתיות, והרבה מאוד דברים שיכולים לעשות נזק פיזי. הרבה מאוד מוצרים שיכולים לעשות, ותהליכים שיכולים לגרום לנזק פיזי. ולכן הם היו אמונים על זה במשך כ-15 שנה, עד שנת 2017. בשנת 2011, ראש הממשלה, דאז, והיום גם הכריז שהוא רוצה שישראל תהיה אחת ממעצמות הסייבר בעולם, הכרזה שגררה משמעויות מאוד גדולות, הן תקציביות, הן החלטיות, כולל החלטת ממשלה מאוד ספציפית, להקים את מטה הסייבר הלאומי, בעקבותיו גם את הסרט הלאומי, איפה שאני עובד. מטה הסייבר הלאומי הוא גוף מטה שבעצם החליט מה החזון של ישראל בהקשרי הסייבר, כך שב-2016 הוקמה רשות הסייבר הלאומית כגוף האופרטיבי שמטרתה ליישם את החלטות המטה, חלקם לפחות. בשנת 2017 רשות הסייבר הלאומית קיבלה תחת אחריותה את מה שהיה פעם של שירות הביטחון הכללי, האחריות על תשתיות קריטיות. ופה בעצם ההקשר שלנו להגנה על בקרים ותעשיות יצרניות. בשנת 2018, הראשון, אוחדו המטה והרשות לכדי מערך הסייבר, הגוף שאנחנו היום פועלים בו. קצת על האחריות ולמה הוקם הגוף, אז כמו שאמרתי, ב-2002 השב"כ קיבל אחריות על תשתיות קריטיות, מעבר לזה צבא כל קהיליית המודיעין השונה, סוכניות המודיעין השונות, המשטרה, לכולם יש יחידות סייבר, כל אחד בדומיין שלו. ומתעסק בתחום עיסוקו, לרוב בתחומים ביטחוניים. מה שמשאיר איזשהו וקום לחלל האזרחי, ל-small medium businesses, לתשתיות קריטיות שהיו לאחרות, או enterprises ו-industries אחרות, למשרדי הממשלה, לאדם ברחוב. אף אחד ממי שאנחנו רואים פה, שרשום בעיגול הזה, לא קיבל
מעטפת מהממשלה שנותנת לו בעצם הנחיות, איזושהי תמיכה בנושא של סייבר. וזה היה חסך שמתי הסייבר ורשות הסייבר נתנו לו את המענה, היום מערך הסייבר נותנים את המענה, וזה תחום האחריות. בהקשרנו, אנחנו מתעסקים בתשתיות קריטיות, במפעלים ובתי עסק קטנים יותר, שגם להם יש בקרים ומערכות תפעוליות שחשופות לאינטרנט. אני עכשיו רוצה לעבור קצת ממש ממש בקצרה על מה זה ICS. ליישר קו, ליצור איזושהי שפה משותפת שתלווה אותנו בהמשך המצגת, ותוך כדי אני אסביר גם את הניואנסים הקטנים שבעזרתם אפשר ליישם תקיפות שונות, ובמה התוקף יתעניין. אז אני אתחיל בזה שאם אנחנו מסתכלים על הציור, בחלק העליון שלו יש לנו את ה-Enterprise Network, רשת ה-IT, הרשת של כל הארגונים באשר הם, של כל אחד יש אותו מערכות ה-ERP, כל המערכות האחרות, לא מערכות העשייה. אם אנחנו יורדים לבל אחד למטה, איפה שמסורטט המלבן הראשון, אז אנחנו בעצם עוברים לשכבה הראשונה, שהיא השכבה של הממשק בין האדם לבין התהליך. יש לנו שם מוצרים כמו HMI ו-Engineering Workstation, אני ארחיב עליהם עוד מעט, ומערכות SCADA, ששם בעצם האדם, אם זה מפעיל שמפעיל את התהליך מהמחשב, או אם זה מהנדס שכותב את התהליך, את תהליך הבקרה, שם הם נמצאים, והנתונים עוברים לשכבה למטה, שכבת הבקרה. שהיא השכבה ששם נמצאים ה-PLC, זה הבקרים הלוגיים, RTUs ועוד רכיבים אחרים, אשר בעצם דוגמים באופן תדיר את רכיבי השטח. רכיבי השטח, אנחנו מדברים על מנועים, משאבות, ברזים, וכל מה שבעצם פיזיקה אמיתית כבר עוברים מעולם הלוגיקה לעולם הפיזיקה, ושם התהליך האמיתי מתבצע. מערכות ICS אופייניות בדרך כלל בתעשיות של אנרגיה, גז, מים, חשמל, כל התהליכים היצרניים באשר הם. הרכיבים המרכזיים שיש לנו בתהליכי ICS. אז ICS היא בכלל מילה שכוללת את הכל. ICS זה Industrial Control System, וזה כולל את כל המרכיבים שיושבים מתחתיו. אנחנו יכולים לראות בעיגול בעצם, יש לנו את רשתות הסקאדה שמתעסקות בתהליכים בפיזור גיאוגרפי, את רשתות ה-DCS, שזה Distributed Control System, מערכות של תהליכים מורכבים יותר מבחינה חישובית, שצריך לחשב במספר בקרים בו זמנית, כדי לייעל את התהליך וכדי לתמוך אותו, אופייני לתחנות כוח ודברים מורכבים יותר. PLC, Programmable Logic Controller, זה בעצם הבקר. הבקר הוא המוח של התהליך, אליו טוענים את הלוגיקה, והוא מבצע את הניטור והפעלת התהליך באופן שוטף. מעבר לכך, יש לנו גם את ה-HMI וה-Engineering Workstation, שאלה הפעולות שהאדם מתעסק בהם. HMI, Human Machine Interface, זה המסך ההפעלה. המפעיל במפעל או במתקן התעשייתי יושב, ושם רואה את הנתונים מהשטח, פותח ברז, סוגר משאבה, מפעיל מנוע, סוגר, משנה ספים, זה המסך שהוא מתערב בו בתהליך. Engineering Workstation זה מסך שבו, זה המחשב שדרכו, התוכנה שדרכה המהנדס הבקרה כותב את התוכנה. ההבדל ביניהם הוא חשוב, כי אלה שני ממשקים שונים אל רשת התעשייה. ה-HMI מדבר ברשת התהליך, אנחנו עוד רגע נראה סרטוט, וה-Engineering Workstation זה ממשק אחר שהוא ממשק לניהול. בכל אחד מהממשקים אפשר ליישם תקיפה אחרת, והוא נראה אחרת כלפי חוץ. אז בעצם איך בקר עובד? אלה כמה תמונות של בקרים, אבל איך בקר עובד? בקר הוא דוגם באופן מחזורי, במהירות מאוד גדולה, קרובה ל-real time, 40 מיליסקנד כל מחזור, הוא דוגם את רכיבי השטח. דוגם בעצם את הסנסורים, שנכנסים לו כאינפוט, מד לחץ, מד גובה, מד מתח, ספיקה, כל מיני מדים אחרים בתהליך, ועל פי הלוגיקה הוא משדר פקודות החוצה, פקודות להפעלת מנוע, עצירה, פתיחת ברזים, תלוי בלוגיקה שצרבו לו פנימה. הלוגיקה הזאת היא בעצם לוגיקה שכתובה במשהו שקרוב לשפת מכונה, זה או לדר דיאגרם או פונקשן בלוקס לרוב, שזה שפות שהן ממש
לדר דיאגרם זה ממש שפה של פתיחה וסגירה של שערים, שערים חשמליים, כתיבה של normally open, normally closed, שערים חשמליים. Function blocks זה כבר שפה יותר אליט, שמכילה בתוכה פונקציות של כמה וכמה שערים בתוכו. הנושא החשוב פה של כל המבוא הארוך הזה למה זה בקרה ובקר, זה הנושא של התקשורת. יש לנו תקשורת תהליכית ותקשורת ניהול. השקף הבא חשוב לי שנתרכז, אלי, רואים את האכבר שאני מזיז? או שזה רק אני רואה? כן, אני גם רואה. רואה, נהדר. אז חשוב שאני רוצה שנתרכז בעצם בשכבה של ה-Basic Control. כאן אנחנו רואים בקר. מצד אחד הבקר מחובר ל-Engineering Workstation, בממשק תקשורת אחד, שמדבר בעצם בפרוטוקול יהודי לבקרה, לטעינת לוגיקה לבקר. פרוטוקול שיהודי על פי רוב לכל יצרן, ולכל בקר. שפה יהודית, פרוטוקול יהודי. מצד שני, בממשק אחר, הבקר יוצא בעצם לשטח. למנועים, למשאבות, לכל מה שקיים בשטח, פרוטוקול אחר, ממשק אחר. ולכן חיפוש על בקר זה לא משהו שהוא סטנדרט, אלא צריך לדעת מה מחפשים. ויש לנו הרבה מאוד פרוטוקולים. פרוטוקולים שהם יהודיים, כמו שאמרתי, בתוכנות. פרוטוקולים שחלקם עובדים על TCP, חלקם עובדים בכלל באופן טורי, הם סיריאליים, חלקם רק לשטח, כמו פרופינט, פרופיבאס, מוד בשר TU, וחלקם פרוטוקולים יהודים לעולם התעשייה, כמו אתרנט IP, חלקם נפוצים מאוד. מודבס TCP, הפרוטוקול שרובם מכירים, והוא מדבר גם, הוא מדבר בשתי השכבות. כמה מילים על שגרת היום-יום במפעל, ואז נצלול בעצם למהות המצגת של תקיפות וסריקות על הבקרה, על בקרים. אז תדמיינו לכם שמהנדס הבקרה יושב פה באזור הסקאדה פרוגרמינג, והוא מצד אחד יש לו נגישות גם לבקר, וגם ל-HMI. הוא טוען לוגיקה לבקר שהוא כותב, וכותב מצד שני מסכים ל-HMI, שדרכם מפעילים את הבקרים. ה-HMI מדבר עם הבקרים, מתשאל ומקבל תשובות כל הזמן, מציג נתוני זמן אמת ומפעיל מה שצריך, קנה לבקרים לשטח. כל הדבר הזה בעצם הוא סטנדרט שנקרא פרדו מודל, שזה מודל השכבות של כל ארגון תעשייתי, של איך לחלק את הציוד התעשייתי במפעל. שכבת התהליך, שכבת הבקרה, אל שכבת הניטור וההפעלה, והשכבה התעשייתית. זה המודל המקובל, על בסיסו בונים ארכיטקטורה, על בסיסו בונים את כל הטופולוגיה ואת כל תורת אבטחת המידע בהקשרנו. הדבר הבא שאני רוצה לזכור הוא בעצם משטח התקיפה. מה שאני אתחיל בסרטוט להסביר אותו, כי הוא אומר המון, הסרטוט, יש כאן שני גרפים. גרף אחד של התוקף וגרף שני של הכלים. הסרטוט רץ לאורך ציר הזמן, ומה שחשוב להבין פה שלפני 25 שנה, לתוקפים היו מעט מאוד כלים, ולכן הם היו צריכים ידע מאוד מעמיק במערכות בקרה כדי לבצע תקיפה. עם הזמן היוצרות התהפכו. ככל שהשנים חלפו, יותר ויותר כלים נהיו שימושיים לצורך תקיפות של מערכות ICS, מה שבאותה נשימה גרם לתוקף להצטרך פחות ופחות ידע, פשוט יכול להפעיל כלים. הדוגמה הכי טובה היא שב-2013, קלי לינוקס, יש להם פיצ'ר שלם לתקיפת ICS. כל סקריפט קידי באשר הוא לא צריך לדעת ולהבין את כל מה שהסברתי לכם ברבע שעה האחרונה, הוא פשוט יכול להפעיל כלים של קלי, ולהיות בעצם תוקף אופורטוניסטי, לקחת את מה שהוא יכול. מה שהנגיש מאוד את כל עולם הסייבר התעשייתי. מרחב התקיפה גדל מאוד. כבר לא רק תוקפים בעלי משאבים והבנה ומטרה מדויקת, אלא פשוט גם תוקפים אופורטוניסטים. מה שמעורר את השאלה הבאה, איזה נזק התוקפים רוצים לעשות? האם הנזק הוא נזק מיידי? לדוגמה, עובד ממורמר, לא בכך תוקף, עובד ממורמר בשנת 2008 באוסטרליה, שהחליט להציף במשך 46 פעמים את מערכת הביוב של סידני, עד שתפסו אותו, או נזק ארוך טווח, כמו תקיפת סטאקסנט בקור בנפנז, מה שהיה באיראן ב-2011. מה מטרת התקיפה? האם התקיפה היא נזק פיזי,
עכשיו לתקוף איזשהו מחל עם חומר מסוכן, או מתקן טיור שופכין ולהציף אותו, או לחילופין תקיפה של מודעות, של מיסאינפורמציה, למצוא ברשת במנועי חיפוש מסכי HMI או בקרה, ופשוט לפרסם אותם ולהשיג איזשהו ניצחון תודעתי על, על היריב. אז מה סוג התקיפה? יש פה מרחב תקיפה מאוד גדול. מה מטרת התקיפה? הנושא הבא שקיים זה על מי המטרות. האם הולכים על מטרה אחת גדולה, לדוגמה תחנת כוח, קשה מאוד לתקוף אבל הפוטנציאל מאוד גדול, או לחילופין, עושים תקיפה על הרבה מטרות קטנות במטרה להשיג מסה קריטית. מתקן טיור שופכין אחד או 40 מתקני טיור שופכין, זה אפקט מאוד משמעותי, משביטים 40 מתקני טיור שופכין באזור מגורים, באזור גיאוגרפי בודד. אז אלה השאלות שאנחנו מתמודדים איתם בהקשרים של משטח התקיפה. איפה זה פוגש אותנו כמדינה? אז אני אסקור תחילה את המתקפות המוכרות בעולם הזה במבט של אימפקט וקומפלקסיטי. ככל שהמורכבות של התקיפה גדולה יותר, פוטנציאל הנזק גדול יותר. די טריוויאלי וחשוב להבין, אבל על הגרף זה מאוד ברור. בשנת 2011, תקיפה של בקור בנתנז, של סטאקסנט, ששיבשה לחלוטין את התהליך שלהם ועשתה נזק שמאוד קשה להתאושש ממנו. מדובר על כנראה התקיפה בעולם ה-ICS המורכבת ביותר שאנחנו מכירים, והנזק היה מאוד גדול. בשנת 2017 תקיפה בשם טרייטון על בקרי טריקונקס, אלה בקרים שנועדו לעשות הבטחה על התהליך, בקרי SIS, שנועדו להבטח שהתהליך פועל באופן תקין, בקרי סייפטי, בעצם במתקן של ארמקו בערב הסעודית. לשמחתנו, התוקף התגלה כי היה לו איזשהו בג והוא הקריס את התהליך, ולכן נוצר נזק רגעי. כי אם לא, הוא היה יכול להגיע למצב ששם בעיה מאוד מאוד רצינית במפעל שבקידוח גז ונפט. אז ממש יצאו בזול שם. וגם כן, שזה היה תהליך מורכב, התקפה של חודשים, של להבין את הרשת ולשנות לוגיקה, התקפה מאוד מורכבת. יש את ההתקפה שנקראת Indestroyer או Black Energy, שהתקיפו את רשת החשמל באוקראינה וגרמו בין היתר להפסקת חשמל של 8 שעות באזור קייב. התקפה פחות מורכבת כי הייתה נגישה יותר, היא באה מעולם ה-HMI, הייתה קלה יותר ליישום, והנזק שם היה נזק בעצם של יום, 8 שעות בלי חשמל וחזרו לשגרה, העבירו למצב ידני וחזרו לשגרה. קל היה לתקן. התקפה נוספת מוכרת היא התקפה על הסכר של ניו יורק ב-2013, 7 האקרים איראנים חדרו לסכר הגדול של ניו יורק, וניסו לגרום לו לפעול לא כפי שהוא אמור לפעול, ולגרום להצפות מאוד רציניות. לשמחת כולנו, הסכר באותו זמן היה בשיפוצים ולא קרה כלום. גם פה הרבה מאוד מזל. כל זה, לעומת התקפת denial of service, שלהשבית רגע בקר, מיכל, מתקן בהפסקה רגעית, קל יחסית, עושה נזק קטן יחסית. אבל, מה קורה אם בעצם משביתים מספר בקרים? התקפת distributed denial of service, התקפה מבוזרת, הנזק הרבה יותר גדול. זה עדיין קל ליישום, כי קל מאוד להשבית בקר מרחוק. ואם משביטים עוד יותר ועוד יותר, הרעיון שאני בא להסביר פה במבט לאומי, שאנחנו לא צריכים להסתכל אך ורק על ההתקפות המאוד מאוד מתוחכמות, שגורמות לנזק שקשה לתקן אותו, אלא תוקף יכול להיות אופורטוניסטי ולמצוא את הבקרים שקל לו לתקוף אותם, להשביט הרבה מאוד מהם באותו רגע וליצור נזק מאוד מאוד משמעותי. בצורה יחסית לא מסובכת. הבעיה שלנו כממשלה, כמדינה, היא כזאת. יש הרבה מאוד רכיבים שחשופים לאינטרנט, וזה בסדר, זה התהליך. הרבה פעמים זה לא בסדר, הרבה פעמים זה כן, על זה התהליך העסקי, הם צריכים להיות חשופים. קידוח מרוחק שצריך לתקשר, איזשהו ונדור שצריך לתת שירות מרחוק, ממשקים שצריכים להיות חשופים. הבעיה הנוספת היא שתוקפים היום מכירים את זה. לא רק אנחנו, והם סורקים את זה, וכל זה חשוף לאינטרנט בצורה מאוד פשוטה. ראינו את זה בשקף הקודם, יש כלים, יש מנועי סריקה, אני עוד רגע אראה תוצאות של מנוע סריקה, וכל זה יכול להוביל להתקפה מבוזרת שקשה להתמודד איתה.
אני מניח שכולכם שמעתם וקראתם בעיתונות לאחרונה על ההתקפות על ההתקפות על מגזר המים שהיו. אלה דוגמה קלאסית להתקפות אופורטוניסטיות על מתקנים שהצליחו בעצם לבצע דברים כאלה ואחרים על מגזר המים. ותחשבו מה היה האפקט אם זה היה הרבה יותר רחב. מטרתנו כמערך הסייבר, ריסק מנג'מנט. אנחנו רוצים לנהל את הסיכון של כל התעשייה הזאת, שהיא תעשייה שצריכה להתקיים, צריכה להמשיך הלאה. זאת המציאות. הביזנס עובד וימשיך לעבוד תחת אילוצים של עסק, שלא תמיד הבטחת מידע בראש מעייניו, אלא המשכיות עסקית, ולכן צריך לנהל את הסיכון. כפי שהסברתי בהתחלה, תשתיות קריטיות אנחנו מפקחים עליהן, החל מ-2002, במשך כבר כמעט 20 שנה, שיש רגולציה לתשתיות קריטיות, ולכן רמת ההבטחה בהם היא לאין שיעור גבוהה יותר מאשר במקומות שאינם מפוקחים ואינם תחת רגולציה. לכן האזור הזה הוא אזור שמאוד מאוד, נקרא לזה סקסי לתקוף אותו, אבל הוא מאובטח בצורה הרבה יותר טובה. ובניהול הסיכונים מתייחסים אליו באמת כמשהו שקריטי מאוד. מנגד, יש לנו ארגונים, גם גדולים, גם קטנים ובינוניים, שאין להם רגולציה. אז ארגונים גדולים זה ארגונים שיכולים להיות ארגוני ענק, אבל הם לא תשתית קריטית. יש להם עשרות, אם לא מאות, אם לא אלפי, מערכות שחשופות לאינטרנט. והפוטנציאל נזק שם הוא מאוד מאוד גדול, כולל חומרים שיכולים להיות מסוכנים לפעמים. ויש עסקים קטנים יותר, כל מיני תאגידי מים, לדוגמה, מתקני טיהור שופכין, או מתקנים אחרים, קטנים כבינוניים, אפילו חברות פרטיות קטנות, שיש להם בקר לצורך קירור, מי שמתעסק בקירור או תהליכים אחרים, והם חלקם חשופים לרשת. גם את זה צריך לדעת איך להתייחס, איך אנחנו מתעדפים. למי נותנים קודם כל את הייעוץ והשירות שלנו? האם לפי סקטור? האם לפי מיקום גיאוגרפי? אולי לפי הוונדורים, אולי לפי הקלות שבה אנחנו יכולים לגשת. זה ניהול סיכונים שוטף ותדיר אל מול האיום. איך אנחנו מתייחסים לזה ביחס לאיום? משהו שקורה כל הזמן ברמת המדינה, איך אנחנו מתייחסים לסיכון הזה של עשרות מאות ואלפי בקרים שחשופים לרשת, וצריך לנהל אותו. עניין נוסף זה קמפיין מודעות. התוקפים שאנחנו מתמודדים איתם, לא תמיד אלה מעצמות גדולות ושמנסות לעשות את הדבר הכי מתוחכם, לפעמים מדובר בתוקפים פשוטים יותר, שרוצים להציג ברשתות החברתיות תמונת ניצחון. סקרינשוט של HMI, של כל מיני דברים בסגנון, כדי לעשות איזשהו קמפיין מודעות כנגד ישראל. נעבור לחלק של החיפוש. איך מוצאים בקרים? פה האתגר הטכנולוגי בעצם. קודם דיברתי עד עכשיו על אתגר שהוא אתגר של ניהול סיכונים, ניהולי. עכשיו האתגר הטכנולוגי. איך מוצאים בקרים? אני חילקתי את זה לשניים. הדבר הראשון, מה השאילתות ואיך אנחנו טכנולוגית ממש מחפשים בקרים. הדבר השני, האתגרים שמגבילים אותנו. אז קודם כל, אנחנו בעולם התעשייתי, יש הרבה מאוד ונדורים, שכל אחד בנוי אחרת, והרבה מאוד מפעלים תעשייתיים מורכבים מכמה וכמה סוגי בקרים. זה הבולט של המיקס אנד מאץ'. יש חלק כאלה וחלק כאלה, והתהליך מורכב מחברה כזאת ובקר כזה, וספיקה ולחץ ופה ושם. אין שטנץ קבוע. אין איזשהו סטנדרט שאפשר להגיד, אוקיי, ככה נראה תהליך, ואת זה אני עכשיו חותם ומחפש. לא קיים, וזה מאוד מאתגר. הדבר הנוסף זה איזה סימנים מחשידים. שימו לב רגע למה שאני מראה פה עם העכבר בצד ימין של המסך. זה צילום מסך של אחד ממנועי החיפוש הפומביים, שאני פשוט עשיתי, החיפוש היה מאוד פשוט, חיפשתי פורט תעשייתי מאוד מקובל, זה מה שקיבלתי. אין פה הרבה מידע. מה אני משיג מכאן? מה הסימנים המחשידים? איך אני מסיק של מי הבקר? איך אני מסיק לאיזה סקטור הוא שייך? מה הוונדור? איך, למה הוא קשור? האם הוא מאובטח? לא מאובטח? איך אני יוצר קשר עם הארגון הזה כדי לוודא את זה בכלל? אז כל הטלטל סיינס, הסימנים שמחשידים אותי ובעצם מובילים אותי הלאה, זה דורש המון מומחיות, צריך לקחת את קוד המקור של החיפושים, את, ה, את, ה,
את ה-Raw Data, וממש לפשפש בתוכו ולמצוא את הסימנים המחשידים האלה, מה שדורש הבנה מאוד מעמיקה בפרוטוקולים ובכלל התמצאות בתעשייה הזאת. הדבר הנוסף זה Validity of the Scan. סרקתי אתמול, זה נכון להיום, אולי שינו, אולי זה בקר שהוא בעצם עובד במחזוריות, הוא עובד יום בשבוע רק, או יום כן, יום לא, ואז הוא לא עלה בסריקה. אולי אני צריך לסרוק שוב, אולי זה מספיק לשנה, ואז אני סתם מאמיש על עצמי במשאבים. אלה דברים שאנחנו מתמודדים איתם בתהליכי הסריקות שאנחנו מבצעים כל הזמן, כמו גם הנקודה היא שרוב מערכות הסקאדה הן לא החדשניות ביותר, הרבה מאוד לגאסי. הרבה מאוד מערכות לגאסי. בקרים זה דבר שיכול להחזיק אפילו 20 שנה. ולכן מתמודדים עם הרבה מערכות לגאסי שלא כולם מיועדות או חשבו על סייבר כשיצרו אותם או כשכנפגו אותם. הן לא מחצינות הרבה פרטים שאנחנו רוצים, וזה אתגר בשביל הסריקות, אתגר מאוד גדול. האתגר הנוסף בעולם של הסריקות, ה-challenges בעצם, זה מה שאנחנו מחפשים, זה attribution, למי שייך הבקר, כדי שנוכל לפנות, כדי שנוכל לתת best practice, כדי שנוכל לוודא שהוא מוגן. זה בעצם, זה היעד שלנו בסריקות, אחד מהיעדים בסריקות האלה. איזה פרמטרים אנחנו מחפשים? אמרתי, יש המון בקרים, יש המון יצרנים, יש המון תהליכים. אז מה הפרמטרים של הסריקה? כדי שלא נוצף בעצם בהרבה מידע שהוא לא רלוונטי. זה תהליך שם כל הזמן אנחנו עושים אותו ומתקפים את הסריקות שלנו ואת הפרמטרים שאנחנו מחפשים. איך אפשר למצוא עוד משהו קטן ועוד משהו קטן? דבר נוסף, אתגר נוסף זה השונות בין היצרנים. הרבה מאוד יצרנים שונים במהותם טוטלית, שזה אתגר אחד, והרבה מאוד, מאוד קרובים אחד לשני, אפילו רוכבים על אותם פרוטוקולים ואותם בנרים ואותם דברים שמוחצנים החוצה. מה שמקשה על הזיהוי שלנו. אני יכול לראות בנר שלכאורה פה, יראה אותו דבר, אבל מדובר בעצם בכמה ונדורים שונים. ויש דרכים לגלות את זה, פשוט מצריכות הרבה מאוד מחקר וידע. הנקודה הנוספת זה legal limitations. הייתי רוצה להגיד שאנחנו כאחד האדם בסריקות, אבל אנחנו רשות ממשלתית. התיקוף החוקי עלינו הוא הרבה יותר חזק. לצורך העניין, לכל אדם, כל אזרח בישראל, מותר לעשות כל מה שלא אסור. לנו כרשות ממשלתית, מותר לעשות אך ורק מה שמותר, שזה הרבה הרבה יותר חזק מבחינה חוקית, מקשה עלינו הרבה יותר. ולכן כל הסריקות האלה מלוות בעצם בייעוץ משפטי שאנחנו מקבלים, והגבלות משפטיות, לראות שאנחנו לא חורגים מכל הגבלה שהיא החל מפרטיות, וקלה בהגבלות אחרות של דברים אקטיביים או אחרים שאנחנו לא עושים, ולכן הכל מלווה בפן המשפטי, ומוודאים שאנחנו נהיה בסדר. אתגר נוסף זה שאין בנצ'מרק בעולם לסריקות. אף אחד לא אמר, ככה מדינה צריכה לסרוק את מרחב הסייבר שלה ולמפות אותו, מבחינת ICS. אין כזה דבר. הרבה ארגונים מסתכלים על עצמם ברזולוציה של הארגון, שזה בסדר, כי זה הביזנס שלהם. אבל אין אף אחד שאומר, ככה צריך לראות מדינה. אין בנצ'מרק לחיפוש, להגיד, אלה הפרמטרים, על זה שמים לב. אין איזשהו תיקוף לדברים האלה, וזה משהו שאנחנו עובדים איתו, ובעצם לנו יש את הבנצ'מרק שלנו כלפי עצמנו. מה מטרתנו פה? מטרה שלנו, כמערך הסייבר, להעלות את רמת החוסן של המשק. להעלות את רמת החוסן בארבעה פרמטרים עיקריים. דבר הראשון, כל המצגת הזאת אני מדבר על חיבור מרחוק. אז לוודא שארגונים מבצעים את החיבור מרחוק בצורה נכונה, בצורה שתקינה יותר, מעלים את זה. מי שלא היה לו שהחיבור היה פתוח לגמרי, נתחיל בפאסוורד, נמשיך בפיירוול, VPN. שלב אחרי שלב להעלות את רמת החוסן. להעלות את רמת המודעות, גם של ההנהלה, גם של העובדים. מודעות לזה שרכיב שחשוף לאינטרנט יכול להביא איתו סיכונים, מביא איתו סיכונים, וצריך להתייחס לזה, ולנהל את זה בצורה נכונה בארגון. דבר נוסף זה התייחסות לסופליי צ'יין, לשרשרת האספקה.
שרשרת ההספקה בעולם ה-ICS זה לא רק הוונדורים, לא רק יצרני הבקרה, אלא, ובעיקר, האינטגרטורים, שהם אלה שמבצעים על פי רוב את התקנות המוצרים ותחזוקת המוצרים בארגונים. ולכן הם צריכים לקבל גם את המודעות וגם את את היכולת גישה מרחוק המאובטחת לבקרים, שלא יבוא עם לפטופ ויתחברו ישירות, שלא יתחברו מרחוק עם איזשהו VNC שהוא ללא אותנטיקציה. הדברים באמת הדי בסיסיים האלה עד רמות הרבה יותר מתקדמות במידה והארגון כבר יותר בשל. נקודה נוספת חשובה ואחרונה, זה הנושא של Disaster Recovery Plan. לנהל את ה-DR בצורה שאפשר במהירות רבה לשחזר את התקינות של הבקר. אם הייתה תקיפה ששינתה לוגיקה, אז לטעון לוגיקה מחדש. אם עכשיו היה denial of service על בקר, אז מהר מאוד לטעון את הממשק שנפל חזרה. כל הדברים האלה, כל ניהול, כל הנושאים האלה של, והניהול שלהם. אני רוצה לציין שמופיע פה לינק למטה, של מסמך שנכתב על ידינו, על ידי מערך הסייבר, להגנה על תשתיות קריטיות, כל מי שמעניין אותו, מסמך מפורט, יש אותו גם בעברית וגם באנגלית, הלינק הזה הוא לגרסה האנגלית, קיים גם בעברית. מי שזה מעניין אותו, תקראו, יש שם הרבה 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 מידע. זהו מבחינתי, אם יש שאלות אני אשמח לענות. מי שיש לו שאלות מוזמן להרים יד ונתן לו, נפיל לו מיקרופון, או יכול לשאול שאלות בשאלות והתשובות או בצ'אט למטה. ראיתי שיש שם שאלות, אז איתי תסתכל. אוקיי, אני הולך ל-Q&A, נכון? אלי, תחת ה-Q&A? בצ'אט יש לך שאלה בהקשר של DRP, האם יש... עכשיו אני רואה. האם יש התייחסות לרשת הארגונית? ה-DRP של הרשת הארגונית זה חיה קצת שונה, אנחנו עוברים פה לעולמות ה-IT, יש לנו מסמכים גם לעולמות ה-IT, זה לא מטרת, לא מטרת המצגת הזאת, אבל אפשר ליצור איתי קשר ואני יכול להכווין את מי שרוצה לעולמות ה-IT. אבל כן, יש לנו, אנחנו מתייחסים גם לזה, יש גם best practices לזה. בסדר, זה עונה על השאלה? שאלה נוספת אני רואה היום, אני רואה, מי נותן היום, בעבר הם נתנו אישורים למוצרי סייבר, זה לא משהו שקיים יותר, אתה מדבר על ניסה סקיור. ניסה סקיור, למי שלא מכיר, זה הייתה איזושהי ולידציה שראם נתנו למוצרים, זה לפני כמה שנים הופסק, היום אין אף גוף שבעצם נותן למוצר להיות certified. זה משהו שמצריך המון משאבים ומרדף אחר גרסאות. בישראל זה לא קיים יותר, ומצד שני גם המגבלות שהיו, למי שרצה להיכנס לתשתיות קריטיות, והחוויות ניסה סקיור, גם באותה מידה גם הם כבר פחות רלוונטיות, כי אין מי שתקף. What about attackers on ICS which is not connected to the internet, air-gapped? אז אני אתחיל באמירה שאני עומד מאחוריה, לא מכיר כזה דבר ארגפט, לא נתקלתי עוד ויש לי כמה וכמה שנות ניסיון ברשת שהיא באמת, באמת ארגפט. תמיד יש איזשהו ונדור שנותן תיקונים, תמיכה, עדכוני גרסאות, מספיק שה-HMI מתעדכן ועושים את זה אונליין ולא עושים את זה מקומית על ידי דיסק, אני סביר מאוד להניח, בטח ובטח בתהליכים הכבדים יותר, שבהם הוונדורים מחייבים את המפעלים לניטור שוטף כדי לקבל את הביטוח על התהליך, שאין כזה דבר air-gapped. ובכל זאת, אני אענה לך על מה שכן אמור להיות air-gapped, הלוואי, אם אתה air-gapped זה מוריד את כל הסיכון של סריקה מהאינטרנט, מן הסתם, כל מה שדיברתי פה במצגת, המוד עובר למוד חשיבה על ניהול סיכונים של תוקף שמגיע פיזית למיקום הגיאוגרפי, לרשת התפעולית, שזה יכול להיות לדחוף דיסק און קי לעמדת אנג'ינירינג סטיישן, ויכול להיות להתחבר לבקר או דברים בסגנון הזה. המודוס אופרנדי הוא שונה לגמרי וצריך להתייחס. שוב, אני לא מכיר כזה דבר air-gapped, הלוואי.
מצמצם מאוד את הסיכונים, מצמצם מאוד, ואז צריך רק לוודא שאתה מוגן מבחינת הרשת המקומית שלך. מוקשח ברמת ה-Device Control וכל מה שקשור בזה, כדי שלא יהיה ברמת ההרשאות, בסיסמאות, משתמשים וכל מה וכדומה. שאלה הבאה, האם יש לכם שותפים בינלאומיים בנושא, האם יש סטנדרטים לזה? אז לנו כמערך הסייבר יש הרבה מאוד שותפים בינלאומיים. בהרבה נושאים, לא רק בזה, אבל כן, דוגמה קלאסית זה ה-ICS סרט האמריקאי. אלי, אתה מנופף לי, רוצה להגיד משהו? אני אשמח לתת גם לאלה שרוצים לשאול בכל כמה שאלות. אני אסיים את התשובה על זה ונעבור לשאלה בכל. 100%. אז בקשר לשותפים, יש לנו שותפים, ICS אמריקאי כדוגמה קלאסית, יש הרבה שותפים אחרים, אנחנו עובדים על דברים מקבילים בנושא, זה תלוי ברמת השטאפ שנחתם, ויש גם כנסים בינלאומיים בנושא, אני אשמח לשמוע שאלות בכל עכשיו. אלכסנדר? כן. אז, הייתי רוצה לשאול אם אתם מחפשים עובדים. תשלח לי למייל, נראה מה אפשר לעשות. אוקיי, תודה. בסדר? עוד מישהו? שאלות בקול? איתן? עוד משהו? טוב, תחזור לשאלות בכתב. אז איתן, אני לא יודע אם זה אותו איתן, אבל איתן שואל, למה אתם לא סורקים את מרחב הסייבר הישראלי ומטריעים לארגונים שיש להם פורטים פתוחים של תעשייתיים פתוחים? אנחנו כן. זה אחד הדברים, אנחנו עושים את זה לאחרונה דרך אגב, מאמץ מאוד גדול שאנחנו עושים. כפי שהצגתי במצגת פה, עיקר, אחד מהאתגרים המרכזיים שלנו זה attribution, למי שייך הבקר שהפורט שלו פתוח לרשת. מצאתי פורט, מצאתי IP, איך אני הולך אחורה ומשייך את זה לארגון כדי להודיע לו, זה אחד האתגרים הגדולים ביותר שיש לנו. לגבי מי שאנחנו מצליחים לבצע את השיוך, אנחנו יוצרים קשר או מנסים ליצור קשר ולהודיע לו בנושא הזה. אם אפשר את המצגות, המצגות יהיו פומביות. עוד שאלה נוספת. You mentioned how you detect PLCs, not how you screen the net for active attack. In other words, how do you detect the attack resource? זו שאלה שהיא טיפה טריקית, כי אני לא מדבר פה על תקיפה כרגע, אלא על משטח התקיפה. המטרה שלי היא לאתר מי פוטנציאלי לתקיפה, ולא גוף נתקף. גוף נתקף, אנחנו במהותנו ארגון שמטפל באירועי סייבר, גם בעולם התעשייה, בהינתן ויש תקיפת סייבר, יש לנו את כל הכלים, אגף שלם שמדבר, שמבצע incident response במקרה, במידת הצורך, אם זה מעניין את המדינה, אם הוחלט שאנחנו מתערבים, ויכולת להגיע לארגון ולבצע את ה-incident response, ולהבין מה המשאבים הנתקפים, גם להבין, לנסות attribution, לנסות להבין מי תוקף. המצגת הזאת דיברה על משטח התקיפה, על איך אני מוודא שמשטח התקיפה יהיה מצומצם יותר, ואיך מנהלים אותו נכון. קשה לדעת מי נתקף כשעוד לא נתקפו, ואני עוד בשלב, המצגת פה לפחות מדברת על השלב שלפני שנתקפו. איתן מזכיר שלספקי אינטרנט יש שיוך לארגון, ל-IP של ארגון, אתה צודק, זה מידע שהוא שלהם ולא שלנו, ומחייב צו בית משפט כדי להשיג אותו, וזה לא משהו טריוויאלי ולא עושים אותו כלאחר יד. הם תשנה, לשנות את החוק שיחייב את המידע, נשמח. וקל להגיד שאפשר לשנות את החוק, זה בתהליכים. יש כרגע משהו שנקרא חוק הסייבר שעובדים עליו, אני מניח שקראתם עליו בעיתונות. עוד שאלות בעל פה? לי יש שאלה. כן.
רציתי לדעת אם יש כוונה להגדיר עוד רגולציה בנושא סייבר למערכות תעשייתיות, מעבר למה שאתם עושים עם תשתיות קריטיות, ומעבר למה שעושים משרדי ממשלה מסוימים, כמו משרד האנרגיה, הגנת הסביבה שיצאו לאחרונה, יש איזשהו כיוון יותר רחב לאומי של רגולציה, לעשות סקרי סיכונים, לקבוע סטנדרטים וכו'? השאלה מעולה, אני אענה עליה בכמה דברים. בפן הטכנולוגי, קודם כל, אצלנו פה בסרט יש מספר סוקים מגזריים, סרטים וסוקים מגזריים, אחד מהם זה הסוק של האנרגיה, שבאמת מנטרים את הארגונים שלהם. אז כמו האנרגיה יש עוד כמה, וזה ברמת הניטור, מה שאפשר לעשות, מבחינתנו כמדינה. מהצד השני של סקרי סיכונים וכדומה, אז יש מהלך של מערך הסייבר להסמכה של אנשי מקצוע, כדי שיעבדו עם המשק אנשים שהם מוסמכים ויבצעו את הפעולות כהלכתם, שזה עוד משהו, זה לא רגולציה, אבל זה עוד משהו בכיוון כדי לבצע את הדברים נכון. ויש את חוק הסייבר שהזכרתי קודם, אני לא יכול להרחיב עליו כי הוא בתהליכים, ואני גם חייב להגיד, אני איש טכנולוג, לא מכיר את החוק הזה, את הדיטלס שלו, ואני לכן לא אפרוט אותו, חלקו פרסומים עליו פומביים, אפשר לקרוא את חלקו, וחלק מהחוק הזה ייתן לנו עוד כוח, אני לא יודע אם רגולציה, אבל עוד כוח, ועוד יכולת להגיע לארגונים ולגרום להם להגן על עצמם טוב יותר. אז בהחלט נעשים צעדים בכיוון, זה לוקח זמן, כי כמו כל דבר שהוא ברמת חקיקה, רמה של רגולציה, זה תהליכים שלוקחים הרבה מאוד זמן, אבל בהחלט אנחנו מתקדמים גם בנושא הזה. אוקיי, תודה. לפחות בגרסתו הראשונה שהייתה בדיון המקורי עליו, היו בו כל מיני סעיפים בלתי נסבלים, כמו שמותר לאנשים של מערך הסייבר להיכנס לאנשים הביתה בלי לשאול אותם, מה שאפילו למשטרה אסור. אני מניח שהדברים האלה הורדו, ועכשיו החוק יותר סביר. אני לא עקבתי אחרי השינויים שהכניסו לו מאז. אז אני חייב רגע לצאת פה להגנתו של החוק. בסדר? כי האמירה הזאת אני שומע מהרבה מאוד אנשים, אבל זה לא כצעקתה. זאת אומרת, אף אחד לא ייכנס לאף אחד הביתה בלי לשאול אותו, ולא יעשו שום דבר כזה ללא אישורים מתאימים, ושבאמת יהיה קשה להשיג אותם. זה נשמע מאוד מפוצץ בכותרת, זה לא המציאות, אפילו לא בגרסתו הראשונה של החוק, בטח שלא בגרסתו העדכנית כפי שמקדמים אותו כרגע. אני משוכנע שלא הייתה כוונת המשורר להפעיל את זה בפועל, אבל ניסוח שהיה אפשר את זה, דברים של המשטרה, צריך צו שופט. אז אני מניח שזה תוקן, והיו שם עוד סעיפים שאני מקווה שגם תוקנו, אני לא עקבתי אחרי הגרסה האחרונה. עוד שאלות? טוב, אני מודה לך איתי, היה הרצאה מרתקת. תודה רבה לכולכם. אחרי הפסקה, ב-2:05, תהיה הרצאה על איך תוקפים את מה שעכשיו דיברנו שמגינים עליו, ואם עכשיו דיברנו על הגנה ל-ICS וה-ICS ברמה לאומית, אז עכשיו אנחנו נדבר אחרי הפסקה על דוגמאות לתקיפה של מערכות ה-ICS. אז אנחנו נצא עכשיו להפסקה 2:05, וניפגש אז עם 3 הרצאות נוספות.